שלום כולם, אנחנו בעוד סרטון בערוץ, הפעם טיפ טיפונת, עוד פעם מיינקראפט. אני יודע שאולי קצת נמאס לכם עם מיינקראפט, אבל מה, תות יצאתי, אבל זה מה שאני רוצה להעלות, אז אני אעלה את זה, אני ממש מקווה שאתם נהנים מהסדרה הזאת. אז כמה דברים שעשיתי באמת, לא עשיתי הרבה דברים בכלל כמעט, הלכתי למיינינג יחסית רציני, גיליתי שאפשר לשתול את אלה ואז זה מוביל לי אוכל, שזה מאוד מעולה, וזהו בערך, והלכתי למיינינג, הסרקתי דיימונדס, ואתם חושבים 28 דיימונדס וכל זה, זה הרבה? זה לא, ממש לא הרבה. ופה אני מחמל אלומיניום, מאוד דברים שאני לא מוכיר, קצת איירון איפשהו פה, וקצת קופר. עכשיו, אחלה, הלכתי למיינינג, ומתי שהייתי במיינינג, אני אפילו לא יכול לראות לכם את המערה, זה איפשהו שם, כשהייתי במיינינג, אני זוכר, שרק תהיה שהוא עטלף. עכשיו, הדבר שלנו אמרו לי שגם הוא יכול לעשות טלפורט, איינדומן, אבל אין לי מושג. אבל אם אני הופך לעטלף, קצת מעצבן בגלל הגובה, אבל אני יכול לעוף. כפי שאתם רואים, זה לא צ'יט, זה פשוט יכול לעוף, ועסקתי כובע. כן, יש לי עוד כמה כובעים, זה בסדר. כן, אז עכשיו אני יכול גם לעוף, שזה באמת יכול להיות שימושי והכל, וכן, מאוד נחמד. עכשיו, מה שאני רציתי לעשות זה באמת, אוי, אוקיי, בואו נראה באמת כל מה שהתחמם, חסר לי פה שתיים. אני פשוט מצטער, זה פשוט אני חולה ברמות. וגם חג פורים שמח לכולם, כל מי שחוגג, כל מי שלא חוגג, אוקיי. תרשמו לי בתגובות למה התחפשתם או משהו כזה. אוקיי, טוב, אז אין לי ממש מקום, אני אכין עוד צ'ס, זה ראש בעיה. אני צריך גם ללכת לאסוף טיפונת ווד כי אין לי כל כך הרבה, לא ממש בעיה, אבל אמרו לי גם שאני לא ממש מכיר, אבל אמרו לי גם שאפשר להכין אק ששובר את כל העץ במכה והכל, ואני באמת ש... אין לי, מה אני עושה? למה אני מכין? Oh, I'm so stupid. פאק. טוב, אז כן. בוא נכין ככה, ככה. טוב, צ'סט אחד זה בינתיים משפיק לי פה. בואו ניקח את כל האור שאני משלת, הנה, אין לי מושג מה זה. זה בכלל, זה דברים שאני לא מכיר. אז אם אתם מכירים, אחים יש לנו בתגובות. אמרו לי שרדסטון זה משהו טוב פה, אז אמרתי, אוקיי, ניקח את זה. אין לי מושג מה עושה עם כל זה, אבל נעשה משהו בסופו של דבר. כשאלו את הספרים האלה, לא, אני אסור שלא, שאין לנו את הספרים האלה. אוקיי, אין לנו ספרים. פאק. איפה הספרים שלי? אה, אין לי ספרים, מתי שם. למה אני לא יכול... לא, רגע. אני על צ'יט מוד. לא, אני לא על צ'יט מוד, אז למה אני לא יכול אינבנט? למה אני על... אני אפילו לא יכול לקחת דברים. לא, לא, לא. לא, לא, לא. למה? לא, אני לא יכול... נו. אין פה בכלל צ'יט מוד, אז כאילו רק ש... הנה שמה. אי אפשר באמת גם אם אתה על צ'יט מוד לקחת, אז לא שאתם פחדו או משהו. אז כן. אז מה רציתי? בוק. אפשר איכשהו להכין אותו, כי איבדתי אותו. וייטים בוק. אינשנטם בוק. שאי אפשר. איך אני אמור... אולי השארתי אותו בווילג'? אין לי מושג, פאק. זה יכול מאוד מאוד לעזור לי. אולי אני פשוט אתאבד ואז... לך לקחה. טוב, נשים את כל הקורפר והאיירון פה. טוב, אוקיי, ניקח גם את הפרנסטון שנשאר, נעשה ככה, ו... נלכת לישון. כן, reset now, you're in more power. כי אפשר לישון את השתה. יצור משהו עכשיו, בואו נראה רק מהר. פאק. סומבררו, איך אני נראה? לא, בואו נראה רק איך אני נראה עם סומבררו או סומבררו. אוקיי, לא, לא. הנה זה אני הכי אוהב. יודעים מה, לא בא לי להיות עם שום דבר. אוקיי, בואו נלך לישון. אוקיי.
יש פה מיטשל זה לא משנה. סך הכל השואלים אפשר יכולים ברבות. אוקיי, עכשיו אנחנו נהפוך מהר לבט. אוקיי, ונעוף לאנשהו. גם אני די הרגשתי שהפרק הקודם לא כזה מעניין או משהו, אבל אני מקווה שלעליתם בנו שאולי השארתי את זה פה. אוקיי, זה לא יכול להזיק לי. אתם יודעים מה? קודם כך גם את הדברים האלה נראה לי גם הם לא יכולים להזיק לי. לא. אוקיי, טוב, ניקח את זה עם הצ'סט, מבינים? זה גם לא יכול להזיק לי. וגם זה לא יכול להזיק לי. את זה ניקח מזדמנות, פשוט אני במקום באינבנטורי לקחת. אוקיי, עכשיו איפה הספר הזה יכול להיות? הנה, או שפשוט הבאתי אותו. הנה, אמרתי כל מה שאני מגדל עכשיו, בסופו של דבר זה אמור להביא לי כזה דבר, שזה אוכל, שזה מאוד נחמד. עכשיו בואו, בא לי לבדוק אם אני שובר זה מביא לי. כן, בסופו של דבר זה גודל, אני לא אשבור את זה כל כך. אשבור רק את זה. אוקיי, נשים את זה כאן ונחזור לבית שלנו. כמו שאמרתי, זה מה שהבית שלנו תמיד, רק עוד קצת זמן שנוכל להתמקם באיזשהו מקום. כן, בואו נתאים קרון זה גודל, ואז זה יביא לי איזשהו אוכל מאוד במעלה. עכשיו אני חושב שאנחנו נשים את זה כאן, את הצ'סט המוזרה הזאת, ונשים את כל הדברים האלה שאני מסגר אני אמור לעשות איתם. אוקיי, אפשר להכניס את האור כאלה. אוקיי, עכשיו זה, אין לי מושג מה זה עושה, אבל אני אשים את זה רק שיהיה. וגם מה שאפשר לעשות זה לקחת את הקרפטינג טייבל. לא, רגע, שלא את קרפטינג טייבל. אוקיי, אז לא משנה, נשים אותה פה. לקחת את הקרפטינג טייבל הזאת, נכין אותה לדבר כזה, נראה לי כמו אוסף של דברים שאין לי מושג ואני אמור לעשות איתם. אבל רגע, אני רוצה, אם אני שם פה סטיק, רגע, אם אני שם פה סטיק רגיל, לא, זה כבר שיש לי נש. אגע, בוא נבדוק משהו שנייה. בוא נכין שום הדיימון פיקאקס שיהיה לנו, יודעים, סתם הכלי שיהיה לנו, וזה, כבר אנחנו נכין גם את זה. כמו שמעתי, אני לא מבין כלום במוד, אז כן. ואיפה זה היה? פה, עכשיו. אפשר לשים פה דברים, זה מראה לי לפיס ורדסטון. בוא ניקח את הלפיס, את הרדסטון שלנו, ונראה אם זה באמת יכול לעשות משהו. אז ניקח את זה. לא, זה לא יכול לעשות משהו. The main to repair of changing your tools, place a tool and material on the line, get started. בואו ננסה אולי. משהו קרה פה. אוקיי, בואו ננסה אולי להכין אולי רדסטון בלוק, אולי ככה זה יעבוד. נשים את הפיקאקס או שאולי צריך גם רדסטון בלוק אוף לפיז. נראה, אני לא ממש מבין בזה, אבל נראה. ככה וככה שאני צריך בכלל, אין לי מושג, אני צריך. אוקיי, אני חושב שזה פשוט לא עובד עם הדיימונד פיקאקס הזאת. סטיק, אני חושב שזה פשוט סטיק רגיל, לא, לא יודע. טוב, אבל לא משנה עכשיו. אין לי מושג מה אני רוצה לעשות והכל. אני חושב על אין לי מושג. עכשיו, עכשיו, אני צריך את הספרים שלי, אבל אין לי את הספר שלי, אז מה שאני רוצה לעשות זה, תראו,
אני אשים את כל הדברים שלי באינבנטורי ואהרוג את עצמי בשביל שאני אקרא את הספרים האלה שוב, אני חושב. בואו נשים את כל הטולס, את כל מה שאני לא, כל מה שאני מחזיק עכשיו. באמת לא כזה קשה להתאבד פה. מה שאתה עושה, אתה פשוט עולה למעלה, ממשיך לעלות, ממשיך לעלות, ממשיך לעלות, ועושה כך. Oh no, what should I do? OMG, I'm dead. ואני לא מקבל את הספר. Fuck me. Fuck. איך אני? אני לא מבין את זה, לא שם חזרתי לחיים. לא משנה עכשיו. איך אני אקבל את הספרים שלי? בואו נרשום שנייה פה. מטריאל. Fan. This is a fan. And some of those. In this is it. In this one is it. So if I need to show him. Online. The car. The car machine. The car. The car. The car. The car. What is it? What the fuck was it? אני מושג פי כמה נשקים. טוב, זה לא פה, אולי זה ב-E שיש בזה הרבה יותר דברים, אבל אנחנו, אני אחפש כי אני לא רוצה את הדברים. יש פה הרבה דברים בלי טקסטורה, תראו, הכל פה בלי טקסטורה. פאק, רגע. בוק. אוקיי? לא הרבה. עכשיו, אולי אם אני אעשה שולל. אתם יודעים מה? אני חושב שאני שנייה אחזור לכם ואני אבדוק את זה, אוקיי? שנייה אחזור. אוקיי, חזרתי. הנה, זה הספרים שאנחנו צריכים. אוקיי, אוקיי. זה, איך מוכנים את זה? אוקיי, סטיק ושני משהו כאלה, אוקיי. מה אנחנו צריכים רק? פייפר, איך מכינים? יש לנו שוגר, אוקיי. יש לנו את אלה. שנערקתי ואין לו אף או זה, כן, אנחנו צריכים קצת שוגר קיינס. הו, מה זה? קודם שזה כמו שוגר קיינס, כנראה שלא, אבל וואטאבר. הנה, אתם רואים, זה כבר התבשל לי קצת, לא התבשל, איפה לי קצת? בלוברי. תן לי, האדום זה סטרוברי, שלא. עכשיו אני ממש מקווה שזה יעבוד או שלא. זה בדמבו סלב, נראה מה הסלב עושה. הפריחותי שאני לא יכול לענות, אז הופיק הסלב. עכשיו בשביל שאנחנו נקבל את הספר בחזרה, אנחנו צריכים פייפר. עכשיו פייפר זה לא בעיה כל כך, אז אנחנו פשוט ניקח את כל הדברים שהיו לי קודם, שזה זה בערך, ונלך להשיג קצת פייפר או שלא. איפה אני בדיוק אמור להשיג פייפר? במוקים האלה חסרי תועלת. יו, כמה אוכל, כזה הרבה אוכל בשבילי רק, תודה. אוי, אוקיי. מישהו רשם בתגובה הקודמת שבגלל שמעתי שזה פרק לא מוצלח, אז הוא אמר לי שאני אצלם, סליחה, שאני אצלם קודם כל בשבילי ואז בשביל האחרים.
זה נכון, אבל אני לא אמרתי שאני לא נהניתי ממנו, או שאמרתי את זה, או אולי זה היה בטעות, אבל אני פשוט הרגשתי שאתם פחות תהנו ממנו, כי לא השתמשתי כל כך במודים ולא זה ולא זה. לא אמרתי שלא נהניתי ממנו. כל סרטון שאני עושה אני נהנה ממנו. זה כל הקטע. ומצאתי עוד אחד כזה. קח את זה, פשוט את זה. עכשיו אתם... אם הייתי עושה לא בשביל כאילו להנות כמו מכונה כזה, אז פשוט לא היה עכשיו שלושה פרקים ברציפות של הסדרה הזאת. הרי הייתי מעלה את זה, קצת ג'אזמן, קצת איטמן, קצת זה וקצת זה. עכשיו, אין לי כוח לג'אזמן ועכשיו כמו זה או לאיטמן, אז אני מעלה את זה. אז כאילו, הבנתי מה התכוונת לומר, אבל אני נהנה מכל סרטון שאני עושה, תאמין לי. וכן. עכשיו, איפה אני מוצא פלאקינג פליפר פייפר פלאפ? או שאנחנו לא נמצא פייפר וזהו, זה גם יכול להיות. מה את הבית הזה עם מה? איך החלתי להפק את הספר, סטיבן? You're so noob, we all hate you. באמת so fucking bro לא אוקיי זה בטח עם אוכל יש יהיה אוקיי טוב אז לא התמזל מזלנו ולא מצאנו שום פייפר ובגלל שלא מצאנו שום פייפר אז אני לא יוכל לבנות את מה שרציתי אז בואו ניקח את כל האוכל הזה מהר ולאג כמה, אני פשוט עשיר באוכל צריך להרוג צ'יקן, אני יכול להיות אפילו צמחוני פה כי תכלס, במיינקראפט הרגיל, גם אם מישהו רוצה סמור לעשות כמו צ'אלנג' של להיות צמחוני, זה יחסית קשה. כי אם אתה מתחיל ישר על פיספול ועד שיש לך אוכל, אז זה לא הכי קשה, אבל אם אתה מתחיל ישר זה קצת קשה, כי עד שאתה משיג וויט, או שאתה רוצה וילג' אז אתה יכול, אבל אם לא אז נדפקת ו... עכשיו, כן, אז מה שאני רוצה זה לרשום שיזוג אנטר אוקיי עכשיו איפשהו צ'יזל הזה אמור להיות יש פה הרבה צ'יזלים טוב צ'יזל אני יודע איך בונים על בורבון יש פה את האורן של פעם שאני לא חושב יופ אוקיי עכשיו בואו נבדוק משהו מוד נקודה, רגע, דבר שאני לפני שאני באמת אבדוק, אני רוצה לראות כמה זמן אני מצלם ואם יש לי זמן. אוקיי. מה? רגע שנייה. אני לא מבין. אוקיי, בסדר, יאללה. נבדוק. מה זה? מה אני אמור להבין בזה? אוקיי, תודה מי שהציע לי את המוד שאני לא מבין מה עושים בו ויש פה חלקים מוזרים אז בואו נכין את הטולים שיש פה עכשיו, לא בעיה, אבל איך מכינים את זה? אופה, צריך ווד בשביל המוד הזה איזה מוד מחורבן, ממתי צריך ווד במיינקראפט באמת התאכזבתי, אף פעם לא צריך ווד ועכשיו הם רוצים ווד אני צריך לשים את זה כאן, ולעשות זה עובד לי 5, אז כבר אני אביא את המתנות, נעשה עוד פעם אחרונה וזה 5 עכשיו בואו נכין את כל הדברים המוזרים האלה שאני מושג מה עושים ויש לי איירון, ויש לי הרבה דברים, באמת לא כל כך הרבה, אבל who cares? אז יאללה אפילו אני לא יודע איך מכינים את זה, פאק, רגע זה סתם בלוק וזהו אז נכין וזה, אוקיי זה משהו כזה
נייס, ובואו נכין גם מהר, אם אנחנו כבר פה בסיטואציה הזאת, נכין גם צ'יזל מהר, שזה הרבה דברים שאין לי מושג כל כך מה הם עושים, אבל נשמע עם מגניב, אז אני גם לא רוצה להיות על פיספול, אני זאת השעה את כל המובים האלה שפנו אותי, אז כן. לא, מה אני עושה? בוא ניקח את זה. הוא אמר לי לנסות ולקחת בלוקים איתי, אז בוא ניקח את הקבלסטון. תודה באמת ל... שיוצא לי, לבנאדם שיוצא, אני לא יודע, אתה רוצה שאני אגיד את שמך, אז אני לא אגיד את שמך, כי אולי אתה לא רוצה שאני אגיד את שמך, בלבלתי את עצמי. אוקיי, אז בואו נבדוק. הצ'יזל ש... אוקיי, זה לא עושה, זה הצ'יזל שלי. יש לי שני צ'יזלס. זה, אנחנו כבר יודעים, אז זה עושה, לא יכול לעשות את זה פה? לא. אוקיי, עכשיו, זה, לא עושה שום דבר שלחץ על זה, אוקיי. זאת אומרת, צריך לשים את זה אולי. זה לא עושה שום דבר. מה? אוקיי, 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 אוקיי. מה? הרגע הרסתי את הבלוק. הרגע יש פה באג, אני חושב. מה זה אומר? what the fuck? רגע. זה יכול לשנות. כאילו, רגע, רגע, יש לי רעיון, שנייה. אוקיי. נייס, עכשיו, אם זה, זה ככה. אם אני שובר את זה, זה לא בלוק, זה כאילו, תראו, בואו ננסה שני ניסוי, אוקיי? אוקיי, אולייט, סבבה. ננסה פה ניסוי קטן עם המון. אם אני שם ככה, סתם דוגמה, ואני עושה משהו כזה, ומה זה עושה? אוקיי, זה יכול לעשות בלוקים. אוקיי, זה פשוט משנה את ה... קורדינציות משהו עכשיו אני מושג מה אני אומר מה זה עושה אוקיי אני פשוט יכול לשנות בלוקים וזה יכול לעשות דברים עכשיו בוא נראה באמת עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות עם המוד המוזר הזה אוקיי עכשיו בוא נראה רק ניקח את הבלוקים כי אין לנו תקציב נראו תקציב for us נוביזה, זאת אומרת אני אנו פה לא אתם עכשיו יש פה מיטה שאני לא צריך כי יש לי מיטה עכשיו דלת, יש לי תקציב לדלת, נכין דלת זה מדרגות כל ה... דברים המוזרים האלה אז כן נכין את הדלת ונראה מה הדלת עושה הכנו, יש לנו דלת אבל כבר יש לנו דלת אז לגילה, אוקיי אפשר לשים אותה אש במראה אם אני לוחץ על זה no way לא עכשיו זה כמו איירון דור אוקיי לא, לא רוצה איירון דור פאק אוקיי, זה לא איירון דור יכול להיות אבל no way, תראו את זה אפשר לשים פה כאילו OMG, עכשיו מה שאני... אוקיי, מה זה עושה? איזה לא חשוב לא. אז בואו נבדוק שנייה משהו, משהו חשוב. אוקיי, אם אני אקח את זה שנייה, ואפתח את הצ'יזל, שם את זה, זה לא עושה שום דבר, OMG, OMG זה לא עושה שום דבר. אם אני שם את זה, אני יכול לעשות... בוא נגיד אוקיי יש לי רעיון יש לי פה את הבלוק אוף רדסטון ולפיס שאתם זוכרים מקודם אז אם אני אפתח את זה שנייה יכול לשים את זה לא אני לא יכול לשים את זה לא נורא עכשיו בואו ניקח ווד ומה זה עוד ווד נכין את זה לקראפטינג קיימל אז בכלל לא עובד, אבל אוקיי, זה נראה מגניב, אז אני אשאיר את זה, ייי. שלא, אני לא אוהב את זה. I don't like it. זאת אומרת, אני אוהב את זה, אבל... את זה, טוב, את זה אני לא יכול. עכשיו, רוצה...
כבר? אוקיי. אוקיי, הבנתי. בואו נשבור את זה טיפ-טיפונת. אני באמת לומד איתכם, אז אם אתם כזה רייץ', למה אתה לא עושה את זה? אתה יכול לשים מיליון דיימונדס. ינוב, ינוב. אז כן, אני נוב. זה יכול כאילו מגניב. מגניב. מה פאקינג ניב. אוקיי. נייס, I like it. I very like it. תראו. כי יש לנו בית גדול ולא בתוך מערה כזאת נזקקת, אז זה יהיה מגניב יותר, אבל לבינתיים זה מאוד מגניב. עכשיו, יש פה כזה דבר וכזה דבר ו... אני לא אשאיר את זה. וכן, אני התחלתי לחבב את המוד הזה, אפילו שאני לא מבין בשיט מה קורה פה, אבל אני התחלתי לחבב אותו. ומשהו אחרון, נראה לי לפני שאני אסיים את הפרק, זה לראות, ובו זה הטול סטיישן, הנה, אוקיי, פאק, הצלחנו להכין את זה, אנשים, הצלחנו להכין את זה, יו, פן, רגע, אני רוצה לראות אם אפשר להכין את זה מאיירון והכל. אני רואה את זה שנייה. Right. הנה, כל הדברים. אני אפשר לשים פה מה. אני שואל איך אני מכין על... מה? לא, לא מבין אנשים. טוב, אנשים, בוא נסיים את הפרק. כן, הצלחנו להכין את הדבר המוזר הזה. אם אני שם את זה פה... שיהיה את זה פה שנייה. לקח את ה... לא, זה לא משום מה. אולי אני לא צריך בלוק בסופו של דבר. אולי אני לא צריך בלוק. טוב, אנחנו נלמד את כל בפרק הבא, והתחלנו להבין את זה, איזה יופי. אז תודה צפיתם, מקווה שנהנתם וניפגש בה. שיעור הבא. יאללה ביי. ועוד משהו, אם אתם נהנים מהסדרה אני אשמח שתגידו את זה בתגובות, אם אתם מבינים במודים, במוד הזה, ואתם רוצים להסביר לי עליו אני אשמח שתרשמו. וכן, אני מאוד נהניתי מהפרק, מקווה שגם אתם נהניתם, אני ממש אוהב את המוד הזה ויש לי הרבה ציפיות למוד. אז תודה צפיתם, מקווה שנהניתם ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי.